שלום חברים, אני ראיה וכולי התרגשות להציג בפניכם את התוכנית החדשה שלנו. כן, כן, שלנו, שלי ושלכם ביחד. איך זה הולך הדבר הזה? שאלה מעולה. לכולנו יוצא להביע עמדה לגבי נושא מסוים באופן יומיומי. זה קורה בסלון שלנו, של ההורים שלנו, של החברים שלנו במקום העבודה, אבל לצערנו את הדעה שלנו שומרים רק מעטים. אז מעכשיו הסלון הזה פה הוא לא הסלון של רשת יותר, זה הסלון שלכם ושלי. נעשה פה סקרים בנושאים שונים, אתם תדאגו ברשותכם למלא אותו מאלף ועד תו, ואנחנו ננתח את התוצאות בעזרת צוות המומחים שלנו ונגיע למסקנות. נראה מהו הפער בחשיבה של הפוליטיקאים למיניהם, אנשי התקשורת ואנשים רלוונטיים אחרים, לבין העם שלא מקבל במה ישירה להגיד את דבריו. מעכשיו יש לכם חצי שעה של במה, נצלו אותה. והיום יש לנו סקר בנושא התהליך המדיני ומטרתו, שזה השלום. הסקר הפעם מיועד לניצולי השואה. בכל פעם שמופיע בטלוויזיה ניצול שואה, אני מסתכלת בעיניים של האדם הזה, שחווה את הטראומה והעוול האנושי הכי גדול בהיסטוריה, וחושבת לעצמי, מעניין מה אותם גיבורים חושבים על איך צריך להיראות העתיד של המדינה הזו, שכמה די בזכותם אפשר להגיד. את השפעות השואה אפשר למצוא בכל גרגיר של פחד, חרדה, ומתוכם גם אי אמון ושנאת האויב בליבו של כל אדם במדינה. אז ימנים יעדיפו ארץ ישראל שלמה וחזקה, עם צבא חזק שישמור עליה מפסיכופטים עתידיים, ושמאלנים יעדיפו ארץ ישראל שבה שורר דו-קיום, אחווה ואהבה בין כל נתיניה ובינה לבין שכנותיה, כדי שלא יהיה רקע מתאים עבור פסיכופטים פוטנציאליים. איך שלא נסתכל על זה, השואה נמצאת בנבחי נשמתו של כל יהודי. ואני אומרת, עם כל הכבוד לעם, ויש כבוד, מעניין אותי מה חושבים אלה שהיו בתופת, אלה שהשואה לא רק מוטמעת במוחם, אלא על בשרם. מעניין אם אותם אנשים שחוו את השנאה האנושית הנוראית מכל, עדיין יכולים לחלום על שלום.